ובפונדק, בקצה הממלכת, עצר הפליט רגע מלכת, ומהעבר ההוא נשמע במפתיע כל טוף, וחרוז מודיע, הנסיכה בת המלך האחת והיחידה, אשר מינקות לגדולות נועדה, הסתגרה בארמון, בריאותה בה בוגדת, עלתה מעל למשכב ומסרבת לרדת, שינה לא תיתן עוד לאף אפיה, מילה לא תוציא מבין דל שפתיה, שתייה לא תשתה, לא תזין במזון, ואת בשר גופה יחרסם הרזון, ועל כן זאת ציווה מלכנו הרם, להודיע בראש חוצות קבל עם, האיש שיביא לב איתו ארוחה לאישה ישענה ולא המלוכה. שקט יורד, הפונדק שוב רוגע, וניגש בן אדם בכתפו נוגע, הסלחנה שכך אציג את עצמי, חייל הייתי, סמאל שמי, והראה לפני עמית קודר ואומר, חייבים לעזור לחבר, הנה אזמין לך קוניאק עם קרח ונסעד את ליבנו כיד המלך. מלך הנסיכה, למה שלא תנסה מזלך? כמו בצבא, כשאין ברירה, כל אחד הוא חובש, לטוב או לרע. נעשה נשימה מפה לפה. אני שום קושי גדול לא צופה. לו הייתי פנוי כמוך, אחי, בחיי שהייתי מנסה את כוחי. למה לא? צ'אנס אחד למאה. בין כך להפסיד, אין לי כבר מה. ויוצא חוצץ למשימה, ובשאול שומרי הארמון, אנא תלך, משיב אנוכי אל המלך. Thank you.